נאור, דיאנה, עידן. אחד מכם עולה עכשיו לגמר. השניים שנותרים יאלצו להיאבק על ביניהם על המקום האחרון בדו-קרב מטורף. קהל בבית החליט שהכרטיס השני לגמר. מי שעולה עכשיו אוטומטית והתחרה על הבמה הגדולה בגמר כפיינליסט מן המניין הוא... היא דיאנה גולבי! כשאת עצובה, גם לי פתאום נחשק להיות יותר שמח. אם בליבך יש אבן שאת שלוותך חדרה, אם רק תחייכי אפילו גם כשאין לך, אני אדהר על דרך, אני אהיה למלך. אם רק תחייכי, איך כל צרותיי ייעלמו ברגע, אושרי ישוב לפתע ולא הראיתי מותי. אם רק תחייכי, בצבא הכי חזק שבעולם הלכם למענה, איך את התקווה האמיתית שבחיי שואב אני ממך. בבקשה לעולם היא מחייכת כשאת מצבת, אני כמו לא קיים. דיאנה, וואו. אני יכול לומר משהו? כן. דיאנה היא שרה מקסים. תודה. היא שרה חזק, היא שרה יפה, היא שרה מקסים, היא שרה... וואי, הכי כיף איתנו, יאללה, על מה הדיון בכלל? אין דיון. אני חושב שזה בדיוק הדוגמאות של אודישן מצוין, כי לרגעים זה נדמה לי כאילו זה שיר שאת כתבת, מעבר לאינטרפטציה האישית, שזה היה בעיניי מושלם. דבר אחד אני יכול להגיד, זה האודישן שאני אזכור. דיינה! ברוכה הבאה לשלב הבא, מקסים. כבר כמעט נרגעתי, אתה בא והולך, אתה לא נשאר, ואי אפשר לקבוע איתך שום דבר, אתה בא והולך. גם הגשת האתרית במידה, גם רוק'נ'רול, גם סשית. טוב, אני יצאתי מדעתי, סליחה. מצטרפים, בבלו? כמה שהיא קטנה, היא ככה גם גדולה, ענקית כשהיא שרה. ענקית. אם יש שמך, אז אני לא יודעת למה, בלילות אני לבד. לא שלחת לי אף אחד שיבוא אליי, כי אם יש שם אליך אז אני לא יודעת כמה עוד לא תסבור לבד. לא שלחת לי אף אחד, אף אחד. יורסת, יורסת, אין מה להגיד, פשוט הורסת. בסוף הקיץ עוד אשב בין ידידי, אני רוצה פתאום לחזור. היא לא זמרת, היא חיה רעה. חיה רעה. נדיר. במקור השיר הזה הוא של אלי מגן, לא של דני ליטני, זה מתוך איזה סרט שנקרא שתי צביקות לב, אבל מה זה משנה, זה היה ביצוע מדהים פשוט, אני לא מבין מאיפה באת, מי הביא אותה, זה היה כל כך כזה טוב. שיירת מבול על הרחוב, אני אהיה לי גד, שמותי קרוב, כל הכי
ברגול. דיאנה, עלייך נאמר אלוהים שישמור מהבת הזאת. צדי. אני כבר מחכה לקנות את הדיסק שלה. וואו.